הכרת התפריט הראשי. נכיר את התפריט הראשי של מערכת מקודשת, ונבין את תפקידו של כל אחד מהמסכים המרכזיים במערכת. נתחיל בכפתור דף הבית. זהו המסך הראשי של המערכת, אליו מגיעים לאחר ההתחברות. בהמשך המדריך נכיר את כל המידע והנתונים המופיעים בו. טפסי הרשמה. במסך זה ניתן לשלוח טפסי הרשמה למועמדים בכמה דרכים. שליחה ישירה באמצעות דואר אלקטרוני. שליחה באמצעות קישור אישי של השדכן. רישום עצמאי של מועמד על ידי השדכן. לכל שדכן במערכת יש קישור אישי ייחודי, וכל מועמד שנרשם באמצעות קישור זה משוייך באופן אוטומטי למאגר האישי של אותו שדכן. טפסים במעקב. כאן מרוכזים כל טפסי ההרשמה שנשלחו ועדיין לא הושלמו על ידי המועמדים. ניתן לראות מתי הטופס נשלח לאחרונה, לשלוח תזכורת נוספת, או להשלים את הטופס באופן ידני עבור המועמד. גברים ונשים. אלו הם מאגרי המועמדים במערכת. לאחר שמועמד מסיים למלא את טופס ההרשמה, הוא עובר באופן אוטומטי ממסך טפסים במעקב אל המאגר המתאים בהתאם למינו. תזכורות. במסך זה מרוכזות כל התזכורות שיצרתם עבור המועמדים שלכם. לדוגמה, חזרה טלפונית, קביעת פגישה, ברור נוסף ועוד. התזכורות מוצגות בצורה מסודרת וכרונולוגית, כך שתוכלו לעקוב בקלות אחר המשימות שלכם. מותאמים. במסך זה מופיעים כל הבחורים והבחורות שנמצאים בתהליך שידוכים פעיל. מהרגע שנשלחת הצעת שידוך ונפתח תהליך ברור, המועמדים יופיעו כאן עד לסיום התהליך, בין אם הוא מתקדם ובין אם הוא נסגר. צ'אט. מערכת התקשורת הפנימית של מקודשת. באמצעותה ניתן להתכתב עם שדכנים אחרים, להשתתף בצ'אט הכללי של השדכנים, להחליף רעיונות, לשתף מידע מקצועי ולשלוח הודעות למועמדים שלכם. יומן שדכן. יומן אישי לניהול משימות ופעולות שאינן קשורות ישירות למועמד מסוים. ניתן להשתמש בו לניהול סדר היום, מעקב אחר משימות ותכנון העבודה השוטפת. חיפוש. מנגנון החיפוש המרכזי של המערכת. באמצעותו ניתן לאתר מועמדים, שדכנים ונתונים נוספים במהירות. קיים גם מדריך נפרד המרחיב על אפשרויות החיפוש המתקדמות. שדכנים. במסך זה מוצגת רשימת השדכנים הפעילים במערכת. ניתן לצפות בפרטי ההתקשרות של כל שדכן, לראות את זמן ההתחברות האחרון שלו למערכת, להכיר את קהל השידוכים שבו הוא עוסק, ולקבל מידע נוסף אודות פעילותו במערכת. הודעות. כאשר שדכן אחר מוסיף הערה או רושם מידע ביומן של מועמד המשותף לכם, תקבלו על כך התראה במסך ההודעות. כך תוכלו להתעדכן בהתפתחויות ולשמור על שיתוף פעולה יעיל בין השדכנים. תגובות. במסך זה מרוכזות התגובות של המועמדים להצעות השידוך שנשלחו אליהם. בכל הצעת שידוך קיים כפתור תגובה, והתגובות שמתקבלות מוצגות כאן בצורה מסודרת, לצורך מעקב וקבלת החלטות. עד כאן ההיכרות עם התפריט הראשי של מערכת מקודשת. במדריכים הבאים נכיר לעומק כל אחד מהמסכים והכלים שהמערכת מציעה.